מצב חירום הוכרז היום בנמל התעופה בן גוריון לאחר שעל מסלול ההמראה התגלו חתיכות צמיג של גלגל מטוס. הטיסה שבזמן המראתה נפגע אחד הגלגלים הייתה טיסת אל על לפראג. הקברניט החליט לחזור לנתב"ג ולנחות. כוחות הצלה רבים חיכו לו, לבסוף המטוס נחת בשלום. כתבתנו נוגה ניר נאמן מדווחת. אל על 2521 שלום, runway 26 clear to land, רק לידיעתכם, כוחות כיבוי אש פרוסים בצד השמאלי של המסלול. פריסת הכוחות על המסלולים בנתב"ג הייתה בוקר מלאה. כולם חיכו דרוכים לרגע נגיעת הגלגלים במסלול הנחיתה. המטוס, בואינג מסוג 737-800 מהמטוסים החדשים של אל על, נחת עם שלושה גלגלים ראשיים במקום ארבעה, זאת לאחר שצמיג אחד נפגע במהלך ההמראה לפראג. אירוע שכזה הוא לא אירוע סטנדרטי, אירוע שהוא קורה פעם בכמה זמן. לא הייתה לנו אינדיקציה בהמראה שקרה לנו את האירוע הזה. אנחנו קיבלנו את המשוב הזה מהמגדל פיקוח, ורק אחרי זה הבנו בדיעבד שזה קרה. אלו הם צילומים שניות לאחר ההמראה של חלקי הצמיג. לאחרונה הותקנה בנתב"ג מערכת חדשה לזיהוי והתראה על עצמים על מסלולים. המערכת של חברת Xsight Systems מזהה את החלקים. אנשי נתב"ג מגיעים לאסוף אותם. מיד לאחר מכן הוכרז מצב החירום. אני יכול לשבח לטובה גם את קור הרוח של הנוסעים בראש ובראשונה, שהם שיתפו פעולה בצורה מאוד יפה. שאמרו לנו להצמיד את הידיים למושבים הקדמיים ולהוריד את הראש שם, אז הרגשתי שמשהו לא בסדר. אמרו לנו לשבת בשקט ולהקשיב לדיילים. וזה מה שאנשים עשו, ישבו בשקט והקשיבו לדיילים. יש אנשים שנכנסו קצת ללחץ, אבל אמרתי, אל תדאגו שם, כולם מחכים לנו, יש לנו טייסים מעולים. אז מה בדיוק קרה לגלגל של מטוס LY2521 לפראג? בזמן ריצת ההמראה של המטוס, אחד מארבעת הגלגלים הראשיים נפגע, מתקלף, החתיכות מהצמיג עפות על מסלול ההמראה, ללא ידיעת הטייס. מערכת מכה מיוחדת של Xsight Systems, הכוללת 100 מצלמות לאורך מסלולי ההמראה, מזהה מיד את חלקי הצמיד. היא שולחת התראה בדמות אזעקה במגדל התיאום של נתב"ג, שם על פי הנוהל מזניקים רכב לנקודה בו זוהו חלקי הצמיג. אחרי שמאמתים את ההנחה שאלו הם אכן חלקי הצמיג של טיסת אל על לפראג, מודיעים לטייס על שערה, והוא מקבל את ההחלטה ומסתובב לחזור לנחיתה בישראל. למה החלטתם לנחות בישראל? ההחלטות שנלקחו הן כתוצאה משיקולים בטיחותיים, בראש ובראשונה, ואחרי זה תחזוקתיים. התרחישים הפחות טובים במקרים כאלה, חלקי הצמיג שאפו פגעו בגוף המטוס, במחל הדלק, במדפים, או שגלגלים נוספים יקרסו במהלך הנחיתה, ולכן הוכרז נועל החירום. אבל תמונות המגיעות אלינו מתיקון המטוס מלמדות שהמטוס עצמו לא נפגע, הגלגל הוחלף, והנוסעים המריאו לפראג בשנית.